שהוא בגב זקוף. עצמו עיניים. תהיו כמה רגעים עם עצמכם. תוודאו שכל מה שקיים בחוץ גם תומך בתרגוש שלכם בהתכנסות. אין הסחות דעת בתור חדשות בפול ווליום בטלוויזיה, כי זה מה שמקלקל את התיאבון בזמנים שלנו. אבל אנחנו צריכים תיאבון טוב. תיאבון טוב לדברים טובים, לדברים שהם נותנים לנו להתחזק, להיות יותר בריאים, יותר שלמים ויותר מחוברים לעצמנו. זה מה שחשוב. כי הזמנים שכאלה זה השפעה מאוד מאוד חזקה מהסביבה, ולצערנו הרבה פעמים אנחנו מאבדים את השורשים, מאבדים את ה-core, כן, את הליבה של עצמנו. לכן זה טוב ככה פעם ביום לפחות לעצור לאיזה שעה ולהקדיש זמן לעצמנו, לתרגול, להתכנסות, כדי לא לשכוח מי אנחנו באמת. טוב, אז היום אנחנו נמשיך עם הנושא של השיעור שלנו שעשינו שבוע שעבר, ביום חמישי גם. התחלנו נושא שנקרא צ'יטה קשה. זה תחום, כן, מסוים בתוך המסורת של דהרנה דרשן, שזה מסורת של מדיטציה, התבוננות, וטכניקות שונות של רג'ה יוגה וטנטרה, טכניקות קלאסיות שעוזרות לנו למקד את ההכרה ולהגיע ליכולת להתרכז בצורה אינטנסיבית וגבוהה. ודיברנו פעם שעברה על צ'ידה קשה, המרחב שזה חלק העליון, מה שקשור לראש, אוקיי? מה שקשור לגוף הפיזי שלנו זה האזור העליון. חוץ מצ'ידה קשה, באותה דהרנה דרשן אנחנו נראה עוד שני חללים, אם אפשר להגיד ככה, או שני מקומות שבהם אנחנו גם יכולים להתרכז, ושם אנחנו נשתמש בטכניקות קצת שונות. זה דהרה קשה, חלק התחתון, כן, של הגוף, כולל כל המרכזים האנרגטיים התחתונים. זה חרידאיה קשה, חרידא זה לב, בסנסקריט חרידאיה קשה. זאת אומרת, טכניקות שקשורות ללב, לאנהאטה צ'קרה, לאזור הזה, אוקיי? וכמו שאמרנו, צ'יטה קשה, או צ'יטה הקשה, צ'יטה זה הכרה והקשה זה מרחב, חלל. ופה אנחנו מדברים בעצם מבחינת האנטומיה אנרגטית, כן, בגוף שלנו מדובר על מרכזים העליונים שדגש בעצם על אג'נה צ'קרה. אג'נה צ'קרה זה לא נקודה, זה איזשהו אזור שנמצא במרכז של הראש, בנקודה המרכזית, בקו שמחבר את האוזניים שם בפנים בתוך הראש. מבחינת ההתאמה, כן, למבנה של המוח, זה מוח הלימבי. ומדובר כאן בעצם על עבודה ישירה על בלוטת האיסטורבל, פינל גלנד. בלוטת האיסטורבל היא ידועה היום כאיזשהו עיוור שהוא מאוד מאוד קטן, יחד עם זאת יש לו פוטנציאל נורא נורא גבוה לתת לנו התנסויות במצבים הגבוהים של התודעה. בזמן שאנחנו מתרכזים בצורה טוטלית בדבר מה, אנחנו מתחילים כמו להאיר את האנרגיה באג'נה צ'קרה, וזאת אומרת להשפיע על בלוטת האיסטורבל. ובלוטת האיסטורבל, כאשר היא מופעלת
קודם כל, מבחינת ההורמונים, אם אתם קצת מכירים את הקשר של ההורמונים למצבים תודעתיים שלנו. במשך היום יש לנו הורמון סרטונין שבלוטת האצטורבן מפרישה. כאשר יש רמת התקינה של סרטונין בגוף שלנו, אנחנו פעילים, אנחנו שמחים, יש לנו שמחת חיים, בא לנו דברים לעשות, כן? זה אומר שמבחינת העבודה של המרכז האנרגטי הזה, אג'נה צ'קרה, אנחנו מסודרים. גם מבחינת הפעולה של המוח, אוקיי? ובלוטת האצטורבל. עכשיו, בלילה בלוטת האצטורבל מפרישה מלטונין, אוקיי? מלטונין זה בעצם הורמון שהוא מתחיל להיווצר בגוף שלנו כאשר יורד חושך. ועכשיו בחורת, כשהחשיכה באה ממש ממש מוקדם, זה קצת קשה לנו, כי אנחנו מפעילים חשמל בבית, כן, מנורות, וחיים, חצי מהחיים שלנו עם השפעת האור המלאכותי אלינו. וכך המלטונין הוא באמת סובל מזה, כן? וכתוצאה מכך אנחנו גם יכולים להגיע למצב של חוסר שינה וחוסר שקט בערב, בחורף, כן? כאשר כבר מתחיל להכשיר בחוץ. ובעצם מה שניתן לעשות זה לנצל את השעות האלה לפעולה כמו מדיטציה. מה המדיטציה עושה? קודם כל, היא מפעילה את בלוטת האסטרובל לכיוון של הפרשת המלוטונין. אבל כאשר אנחנו מתרכזים גם, מבצעים פעולה של ריכוז, פעולה של מדיטציה, המלוטונין זה הורמון שהוא יודע להפוך את עצמו לפורמולה קצת אחרת, היא נקראת דיימנטל טריפטומין, או אולי אתם שמעתם את המושג הזה, DMT, אוקיי? נחשב ש-DMT זה איזושהי כימיה, איזשהו הורמון כזה, שהוא באמת גורם להתנסויות מסתוריות בהקראה שלנו. לכן, אם אתם באמת מנוסים במדיטציה, וכאשר אתם מנוסים במשהו, אתם מתחילים לאהוב את הדבר הזה, וכאשר אתם אוהבים את המצב הזה, התודעתי, כן, המסתורי הזה, שבו אנחנו חווים יציאה מהקליטה הרגילה של המציאות הזאת דרך חברי חישה שלנו, שבעצם אנחנו משתמשים בנורמות האלה במשך כל היום. במדיטציה אנחנו הולכים ושוברים את הגבול הזה, כן? מנסים לחדור דרך איזושהי קופסה שהיא נקראת נורמה, ומנסים להגיע קצת מעבר לזה, או הרבה מעבר לזה. זה כבר לא משהו שאפשר באמת להבטיח את זה, מכיוון שכל בן אדם זה עולם שלם. וקודם כל, כאשר אנחנו מגיעים למדיטציה, מה שחשוב לנו לדעת, שאנחנו חיים את החיים שלנו בצורה כזאת, שברגע שאנחנו כן מגיעים למדיטציה, אין לנו מצב שהכל נגרד לנו והבטן כואבת לנו או לא נוח לשבת לנו, בגלל שהגב לא יכול להיות במצב זקוף כי השרירים כואבים שם. וחיים שלנו באופן כללי זה בעצם פעולה מקדימה למדיטציה. כמה שאנחנו מסוגלים להישאר במצב של שלום עם עצמנו במשך חיי יום יום, כמה שאנחנו מסוגלים פחות לבזבז את האנרגיה לתגובות רגשיות חזקות מדי ושליליות באנרגיה שלהם, אוקיי? אז כך אנחנו מגיעים לזמן של המדיטציה עם תחושה שכל המבנה הזה הוא מוכן לפעולה הזו. ואז מה שקורה זה כבר פעולה שבה אנחנו כן בהתחלה משתמשים בטכניקה. יש פה גם משהו טכני. אנחנו נותנים להכרה שלנו אובייקט לריכוז, אומרים להכרה להתרכז, ואז היא עושה את הפעולה. ואיך שהיא עושה את הפעולה ונכנסת יותר ויותר עמוק
פנימה אל תוך הפעולה עצמה ועוברת למצב הטוטלי של ריכוז, שם דברים יכולים לקרות לנו. זאת אומרת, דרך הטכניקה, דרך משהו טכני, כמו לפתוח דלתות, לפתוח דלת שיש בדלת הזאת מנעול. אנחנו מכניסים מפתח, מסובבים מפתח, ואם המפתח מתאים לנו לאותו מנעול, אנחנו יכולים לפתוח את הדלת. טכניקה במדיטציה בעצם מהווה בדיוק מחזיקה אותו תפקיד כמו שמפתח לדלת. אנחנו פשוט יוצאים לתודעה שלנו מצב של התכנסות, ואז לכל אחד מאיתנו ההמשך של זה, זה כבר משהו מאוד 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 אינדיבידואלי. ותלוי בהרבה דברים, כן? בהרבה מרכיבים, כמו שאמרנו לפני זה. טוב, בסדר. אז בואו אנחנו עוד קצת ניקח את התיאוריה של צ'ידה קשה. דיברנו פעם שעברה שבעצם בצ'ידה קשה, אנחנו מתרכזים באובייקטים מנטליים, אוקיי? שמופיעים לנו כאן, מול העיניים, במסך המנטלי שלנו, ברגע שאנחנו עוצמים את העיניים. עכשיו, כאשר אנחנו עוצמים עיניים, בדרך כלל, מה אנחנו רואים? אנחנו יכולים לחשוב על משהו ולשלוף מהזיכרון אובייקטים מנטליים, כן? משהו שאנחנו זוכרים, דמויות שראינו פעם בחיים. ומהמקום הזה אנחנו חווים סוג של הקרנה של האובייקט המנטלי הזה על המסך של צ'ידה קשה. כאשר אנחנו בעיניים עצומות. זה שלב אחד של התרגול, שבו אנחנו בעצם פשוט משתמשים במשהו שכבר מוכר לנו, בכל מיני דמויות מהזיכרונות שלנו, תמונות אולי, כן? תמונות טבע, חפצים, כל דבר מתאים כאן כדי להביא אותו ולהתבונן בו ולהתרכז, לפי איך שזה נקלט בתוך הזיכרון, בתוך הסמריטי שלנו. אוקיי? שלב הבא, כאשר אנחנו מפסיקים להקרין דרך המחשבה את האובייקטים שכבר מוכרים לנו. אנחנו מפסיקים להקרין אותם על המסך הזה, ופשוט מתנסים אולי בפעולה ביומכנית, בדבר מאוד מאוד פשוט. אנחנו מתנסים בהסתכלות, כן? בריכוז. של ההתרחשות כאשר עיניים עצומות ואנחנו עיניים עדיין רואות, נכון? אפילו בתוך הרחם, כאשר עובר מתפתח, הוא פוקח עיניים שם בפנים, בתוך הגוף של אישה, של אימא, ולא ניתן להגיד או לא רואים שום דבר. הוא כן יכול לראות כמו סוג של חושך כזה, כן? ואם מבחוץ יש אור חזק, זה יכול להיות מוקרן לבטן של אישה. אפשר כאילו מרחוק לראות שם איזה שהם רמזים למה זה בכלל אור. אז תחשבו שזה בעצם השלב השני של צ'ידה קשה, שזה איזשהו שלב שבו אנחנו מקבלים את הספייס הזה, את הצ'ידה קשה, כמו באמת עובר שמקבל את המושג על מה זה חוש ראייה, כאשר הוא בתוך הרחם. תדמיינו שאתם מסתכלים אל תוך האפפיים העצומות שלכם, ומה שאתם רואים שם, זה בעצם המציאות שמתרחשת שם. מה אנחנו רואים? זה גם כאשר אנחנו כבר לא ברחם, אנחנו בגוף הפיזי שלנו פה בחיים האלה, אז אתם יכולים לגלות שהתמונה הזאת יכולה מאוד מאוד להשתנות, תלוי איפה אתם נמצאים. אם אתם נמצאים בחדר שאין הרבה אור, החלל הזה יהיה בצבעים כהים, כן? ואז אנחנו יכולים לראות שם תנועה של הכתמים הכהים האלה עם הצבעים שונים, כמו אפור או בורדו כזה, כן? כמו אולי אפילו שחור, גוונים שונים של שחור בעצם.
ירוק, יכול להיות לפעמים צץ משהו יותר אדום כזה, כן? דברים שקורים שם כאשר אנחנו פשוט בעיניים עצומות. עכשיו, אם אתם תצאו החוצה ביום של שמש ותכוונו את הפנים לשמש ותעצמו את העיניים וכאילו תסתכלו על השמש דרך האפפיים שהן סגורות לנו על העין, על העיניים, אתם תראו צבעים אחרים, יותר חזקים. תראו שם אדום וצהוב, כתום, וגם כאלה כמו סוג של ברקים כאלה שיכול להיות גם יופיעו בתמונה הזאת. בקיצור, זה דבר נורא נורא מרתק ומעניין. פתאום להתחיל להסתכל על המסך הזה, בתוך החלל הזה, בלי שאנחנו מקרינים את הזיכרונות שלנו, עם כל מיני אובייקטים המנטליים המוכרים, בלי שאנחנו מקרינים את זה, כמו שזה, לפי הטבע של צ'ידה קשה, הטבע המקורי האמיתי, אוקיי? ובשלב השלישי, בשלב הסופי של הטכניקה הזו, אנחנו מפעילים בעצם כוח הרצון שלנו כדי להתחיל ליצור בתוך החלל הזה. ושם אנחנו מתחילים לדמיין, נגיד, צורות גיאומטריות או לכתוב שם מספרים. אנחנו בוחרים לעצמנו ברמה מנטלית, ברמה המחשבתית, רעיונית, בוחרים לעצמנו, נגיד, צבע. היום אני אתן לכם את השלב הזה של המדיטציה, שבצבע אדום, נגיד, אני אבקש מכם כאן, בעיניים עצומות, בצ'ידה קשה, לצייר משולשים, חמישה משולשים, שאתם תציירו משמאל לימין, אוקיי, מול העיניים שלכם, כאילו יש פה דף, או יש פה לוח כתיבה, ואתם מתחילים לכתוב ולצייר על הלוח הזה. משולש אחד, רואים שזה אדום, שתיים, שלוש, גם למקם את זה בתוך החלל הזה. כי בעצם לחלל הזה אין כל כך גבולות. הגבולות, כאשר אנחנו בעיניים פקוחות, אנחנו יכולים להתנסות במושג הגבול, מה זה גבול. אם אנחנו בלי לסובב ראש, ניקח את העיניים שמאלה, ימינה, אנחנו בסופו של דבר נגיע לגבולות של שדה הראייה שלנו. כדי להסתכל מה יש שם, אנחנו צריכים להסתובב ולכוון את הפנים שלנו לשם, כי העיניים שלנו בחלק הקדמי של הפנים ולא בעורף. כמו שיש לחיות מסוימות, יש עיניים שבאמת טווח הראייה שלהם הרבה יותר גדול מבחינת הספייס, כן? מבחינת המרחב. אז בצ'ידה קשה, כאשר אתם עוצמים עיניים, בעצם אין גבול. אין גבול לעומק או קדימה, לא משנה איך תגידו את זה, כי הממדים פה קצת משתפשים לנו. אין גבולות גם מהצדדים, למטה, למעלה. לכן אתם שם, בתוך ההתנסות הזו, כאשר אתם מתחילים לצייר ולכתוב, לפי ההנחיות שאני אתן לכם, בתוך המסך הזה, אתם מגבילים את המסך רק בצורה רעיונית, כן? כדי קצת להרגיש איך הפעולה המחשבתית יכולה לבטא את עצמה על משהו שהוא בעצם בלתי מוגבל. לכל פעולה מחשבתית אנחנו צריכים גבול, אחרת אנחנו לא נוכל להפעיל את המחשבה שלנו. היא צריכה כאילו לאחוז במשהו, רק ככה היא יכולה להתקדם. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים את השלבים האלה בצ'ידה קשה, קודם כל אנחנו פשוט בעיניים עצומות מתבוננים בחלל של הגולגולת, כן? קודם כל מגיעים לאזור הזה של הגוף שלנו, ואני אבקש מכם בשלב התחלתי של הטכניקה הזאת לדמיין שבעצם גולגולת זה משהו כמו מערה. בתוך המערה הזאת, כי זה הגולגולת, כן? זה לא איזשהו מרחב מנטלי שהוא יכול להיות אינסופי. הגולגולת שלנו זה קופסה. זה משהו שכן יש לה גבול, יש לה צורה. וכך אנחנו נדמיין את עצמנו קטנים, כאילו נכנסים פנימה,
מתוך הגולגולת, כן? מתחילים להתבונן, להבחין בדברים בתוך החלל הזה, כאשר הקש, כן, יש לו גבולות. יש לו קירות, יש לו כאילו תקרה, כן, משהו כמו למקדשים, עגול כזה, כיפה כזאת, ויש החלק התחתון, סוג של רצפה כזאת. ומשם אנחנו כבר נצא לשלבים הבאים של הטכניקה הזאת. אוקיי, אז מה שאני מציעה לעשות עכשיו, לפני שאנחנו נתחיל להתרכז, טיפ טיפה נפעיל את הגוף, כדי קצת להכין את המפרקים שלנו, אוקיי, למדיטציה. נעשה כמה נשימות ואז נעבור למדיטציה עצמה. יופי. אוקיי, אז אם אתם מוכנים, בבקשה תארו למצב של ישיבה ברגליים ישרות בגב זקוף ובעונות של הרגליים החוצה חזק וחזק אל הגוף, החוצה ואל הגוף, ועוד פעם החוצה ואל הגוף, פעם אחרונה החוצה ואל הגוף. קצת להיפסק ולפרוס חזק אצבעות של הרגליים, ממש ממש לפרוס, ואז לעשות כמו עם מניפה כזאת עם האצבעות של הרגליים פעולה כאילו שאתם רוצים עם הבעונות לנגן אל הפסנתר כמה פעמים. יופי. ומספיק. לכופף רגל ימין, לפתוח בחצידה, לקחת אל הגוף וליישר. רגל שנייה, הצידה, אל הגוף, ליישר. אל הגוף דרך ימין, הצידה, אל הגוף וליישר. פנימה, החוצה, פנימה וליישר. מחליפים עוד פעם, ימין, לסגור וליישר, ושמאל אל הגוף, לפתוח, לסגור וליישר. מצוין. לפתוח פיסוק קט בין הרגליים, להביא ידיים מאחורי הגן, לישן על הידיים, ולסובב בעונות לצד אחד, ואז לצד השני. הגן מעט מתרומם במצב הזה, צד אחד וצד שני, ועוד פעם צד אחד וצד שני, פעם אחרונה שמאל וימין, ואז לעצור, טוב, להעביר כפות הידיים אל כפות הרגליים. בשאיפה מבט למעלה ליצור את החוט בגב, בגב מאורך הרגליים, ובנשאיפה יורדים למטה עד הסוף. וממשיכים עוד כמה נשימות, שאיפה עולים. נשאיפה להוציא כל האוויר החוצה ולרדת למטה עד הסוף. ושאיפה לעלות. ונשאיפה לסוף למטה. עוד יותר לאט, לנשום מלא, שאיפה לעלות ונשיפה למטה עד הסוף, ועוד שאיפה לעלות ונשיפה, עוד יותר לאט, שאיפה לעלות ונשיפה, ממש ממש לאט למטה עד הסוף. ופעם אחרונה, שאיפה לשאוף כמה שיותר מלא ונשיפה לרדת למטה, וכמה רגעים להישאר כאן בפשימוטנאסנה. לתת לגוף לאט לאט להתרגל להתאחות הזאת לאורך הרגליים, גם לאורך הגב, ולתת לגוף גם זמן להסתגל לשינוי הזה בגוף, כי המצב הזה של הרגליים נגיד הוא לא מצב מוכר לאנשים שלא מתרגלים יוגה. הם מסתכלים על אלה שכן מתרגלים יוגה כאילו זה בובת גומי, אבל לא, זה ממש לא ככה. זה לא איזושהי ילדה בת 10, כן, שבאמת יכולה לעשות עם הגוף שלה הרבה דברים. אנחנו מתרגלים יוגה ונותנים לגוף שלנו להרגיש כאילו הוא צעיר עדיין, ולכן כנראה זו הסיבה למה התהליכי הזדקנות מתחילים לנוע הרבה יותר לאט בגוף שלנו, אוקיי? כאשר אנחנו כן מתרגלים יוגה,
והמצב הזה של הרגליים ישועות הוא כבר לא מהווה בשביל הגוף ובשביל ההכרה מצב של סטרס, כן? מצב של איזשהו דבר לא נורמלי, יוצא דופן, שצריך להתנגד לזה, שצריך להיאבק עם זה. הגוף מתחיל לאהוב את הדברים האלה. ברגע שהוא מתחיל לאהוב, אתם יודעים מה קורה לבן אדם כשהוא מתחיל לאהוב. הוא מאושר. כי הוא מקבל, למה הוא מאושר? אנחנו זכים, הרבה פעמים אני אומרת את זה. כי הגוף שלנו שטוף בהורמונים טובים. סרטונין ודופנין ואנדורפינים, כן? כל ההורמונים האלה שעושים לנו היי כזה. ואז עם ההיי הזה יותר כיף לחיות, יותר כיף לעשות את הדברים הרגילים שאנחנו עושים בחיים האלה. אוקיי, עד שדיברתי קצת, אני חושבת שעדיין נשארתם בפשימוטנאסנה ונתתם לגוף שלכם ליהנות מהמצב הזה. נהדר. ומכאן אנחנו נחזור לישיבה. נביא ידיים מאחורי האגן, ננתק את האגן וננסה להסתכל למעלה ברגע שאנחנו כמה שיותר דוחפים בטן למעלה ופותחים בית החזה למעלה. אפשר לשחרר ראש לאחור. טוב מאוד. לשחרר, להניח אגן, לכופף רגל ימין, להעביר כף רגל אל תוך הידיים לאחיזה, לאשר רגל ימין, למעלה, למדוד את החוט לאורך הגב, שאיפה. ובנשיפה להיצמד אל רגל ימין. לנשום לאט, להרגיש את הגוף. יופי. ואז לכופף רגל ימין בברך ולנסות לגעת עם הבוען בקצה של הפאב. בלי לאבד את החוט בגב, כן? בלי לקפצ'ט את הגב. כמה שיותר זקופים בתנוחה ברגל למעלה. זה מכין את האגן שלנו לקראת תנוחת הישיבה הממושכת במדיטציה. רגל שנייה, שמאל. אוקיי, אחיזה בכף רגל. אם אתם לא מגיעים לכף רגל, אפשר לאחוז כמובן בקרסול. לאשר רגל שמאל, ואז לאט לאט להביא רגל שמאל אל הגוף. להשתדל לא לאבד את החוט בגב, לקחת כמה נשימות עמוקות ואיטיות. יופי, ואז לכופף רגל שמאל, לקחת את הרגל ברך שמאל הצידה, ולנסות לגעת עם הבוין באף, או לקרב כמה שניתן אל האף. יפה, אוקיי. מכאן אנחנו מכופפים רגל ימין שוב ומביאים כף רגל לארתחה פדמאסנה לחצי לוטוס, או אם אין אפשרות לעשות את האסנה הזאת אנחנו מניחים הכף ליד המפסד, צמוד למפסד, ג'אנו שירשאסנה. וכאן נעשה פיתול, יד ימין הולכת מאחורי הגב, ואם אנחנו במצב של חצי לוטוס אנחנו תופסים רגל ימין, יד שמאל הולכת על ברך ימין, ואנחנו מסתכלים לאחור, מכוונים מבט דרך כתף ימין אחורה ונושמים לאט. טיפה לשחרר בלי לשנות את המצב של הרגליים, להעביר כפות הידיים לרגל שמאל, לקחת שאיפה את החוט בגב, ובנשיפה לרדת למטה עד הסוף. וכל עוד אנחנו עושים את התרגילים האלה כדי להכין את הגוף למדיטציה, תתחילו להכין בדבר שיוגה מקדמונים הבחינו את זה. הם אמרו קודם ימה ניימה,
אוקיי, זה ברור. מצוות וריסונים, משהו שקשור לחיים, בחיי יומיום שלנו. אחר כך אסנה ופרניאמה. זאת אומרת, כאשר אנחנו עושים אסנה, אנחנו כבר מתחילים לחוות במצב הזה של התכנסות, של ריכוז. פרניאמה, תרגילי נשימה, מקדמת את המצב הזה. ואז מגיע שלב של פרטיהרה, תכף אנחנו נגיע גם אליו. רק לפני זה נחליף את הרגל, אוקיי? עכשיו, לשחרר ימין, לכופף שמאל, לקחת רגל או לארדחה פדמאסנה או לג'אנו שירשאסנה. פיתול דרך כתף שמאל לאחור, יד ימין על דרך שמאל, יד שמאל מאחורי הגב, או שאנחנו מניחים יד פשוט מאחורי הגב על המזרון שלנו, או אנחנו תופסים עם היד כף רגל שמאל במקרה של ארדחה פדמאסנה, או אפשר גם בחלק הפנימי של ירך ימין במקרה של ג'אנו שירשאסנה. ובונים פיתול ונושמים לאט לאט עמוק. ולשחרר, להעביר כפות הידיים אל כף רגל שמאל, ליצור את החוט בגב. ובנשיפה לרדת למטה עד הסוף. תחושה של יתת הזמן כאשר אתם נכנסים לאסנה ומתבוננים בנשימה. ופרטיהרה זה מצב שבו כל החושים שלנו מתחילים להתכנס. אנחנו פחות מודאגים לגבי כל מיני טריגרים חיצוניים שמושכים את תשומת הלב שלנו דרך החושים החוצה. זה מסובב את הוקטור ל-180 מעלות, ואז תשומת הלב מתחילה ללכת פנימה. ברגע שתשומת הלב שלנו מתחילה ללכת פנימה, אנחנו נכנסים למוד מאוד מאוד מיוחד של תנועת הזמן הסובייקטיבית שלנו. זה לא אותה תנועה, זה לא אותו זמן שאנחנו רואים על השעון, כשאנחנו מסתכלים על השעון. יופי, ולעלות. לשחרר רגל שמאל קצת, לשחרר קרסוליים וביונות, ואז להגיע לתנוחת הישיבה שטובה ונוחה לכם. אנחנו נעשה סדרה קצרה של פרניאמה ונעבור למדיטציה. כאן בואו נעשה עכשיו קפלבחתי פרניאמה, 60 נשימות סך הכל דרך שני נחיריים. אוקיי? בסיום לקחת שאיפה עמוקה, הצלת הנשימה, מובקה, ג'לנדרה בנדה, מולה בנדה. מחזיקים את שני המנעולים האלה, דוי בנדה, כמה שאתם יכולים. אם אתם כן בקטע של להוסיף עבודה אנרגטית, אז אפשר לפמפם עם השירים בקרקעית האגן. בעצם הפעולה הזאת היא עוזרת לקונדליני שקטי, לאנרגיה שרדומה בבסיס הגוף שלנו, בבסיס עמוד השדרה, להתעורר ולהתחיל לנוע למעלה. בסוף הצרת הנשימה, פשוט לשחרר את המנעולים, לשחרר את הפעולה הזאת בקרקעית האגן, לעצום עיניים, וכמה רגעים להתבונן לפני שאנחנו כבר נעבור לשלב של המדיטציה עצמה. אוקיי, אז בבקשה, 60 נשימות קפלבחתי פרניאמה.
אוקיי, עכשיו כאשר אנחנו נתיישב, אני התחממנו קצת, כן, כאשר הפעלנו את הגוף, אבל כדי שבמדיטציה נרגיש נוח, כן, נרגיש ששום דבר לא באמת מפריע לנו להיות במצב של התכנסות וריכוז, אני ממליצה לכם להתלבש או להתחסות, כי אנחנו, דרך אגב, אנחנו היום ב-21 לינואר. אולי מישהו שם לב שהיום יום 21 מתחילת השנה של 21, כן? ומאה 21. אז יש לנו פה איזשהו צירוף מאוד מאוד יפה של המספרים האלה, וזה אומר שהמדיטציה שלנו תהיה מוצלחת. אני לא יודעת מה זה הצלחה במדיטציה, אבל ברגע שאתה שוכח בתוך המדיטציה מה זה הצלחה, ומפסיק מתוך האגו, כן, לשאוף למקום הזה של מקום ראשון, כן, בתוך התחרות, שם קורה משהו שאולי אפשר במילים שלנו לקרוא לזה הצלחה. אוקיי, אז תתלבשו או תתחסו בבקשה. רגע אחד, אני חוזרת אליכם. טוב, אז בבקשה, ברגע שאתם מוכנים, שבו, ומבחינת תנוחת הישיבה שטובה לנו למדיטציה, אנחנו בוחרים תנוחה שמאפשרת לנו להיות בגב זקוף. אם זה מדיטציה יוגית, okay. אנחנו לא מדברים על מדיטציה על הכיסא או בקורסת טלוויזיה או בשכיבה או בכיסא של פסיכותרפיות. אנחנו בוחרים לעצמנו תנוחה בגב זקוף, תנוחת הישיבה, שהיא אסנה, אוקיי? Okay? מה זה אסנה? קודם כל, כמו שהרבה פעמים דיברנו על זה, מבחינת הקלאסיקה, איך שפטנג'לי מסביר לנו את האסנה ביוגה סוטרות, סתירה סוכם אסנם. שזה אומר, תנוחה שטובה למדיטציה, מתאימה למדיטציה, היא צריכה להיות תנוחה, יציבה ותנוחה. לכן שבו בנוח. ותשתדלו להיות בגב זקוף, כי כאשר אנחנו בגב זקוף, האנרגיה שאמרנו, קונדליני שקטי, אנרגיה רוחנית, שהיא שוכנת בבסיס של עמוד השדרה, איפה שהסושומנה הנאדי שלנו, ערוץ האנרגטי המרכזי, מתחיל. שם זה נמצא כל עוד אנחנו לא מתחילים להעיר את האנרגיה הזו. ברגע שהיא מתעוררת, היא מתחילה לנוע למעלה, ולפי ההסבר הקלאסי, ברגע שהאנרגיה הזאת מגיעה לססרה, לקודקוד, ואנחנו פותחים את הדלתות, את השערים לאינסוף, לקוסמוס, על משהו שהרבה יותר גדול מהביטוי הגופני הפיזי הזה, ומתחברים לעצמנו שם, במקום הזה קורה דבר שנקרא סמאדהי. אוקיי? או במילים אחרות, יערה, או נירוונה, או מוקשה, שחרור, לא משנה איך לקרוא לזה. בסופו של דבר, זה המצב שבו הנשמה האינדיבידואלית מתנסה בהתמזגות מלאה עם פאר אטמן, עם נשמת האחד, אם אפשר להשתמש בכלל במילים כדי להסביר את המצב הזה. אז גב זקוף זה דבר שחשוב לנו, כדי שהאנרגיה הזאת תוכל לנוע ללא חסימות. מבחינת המצב של הרגליים, זה יכול להיות מצב רגיל, כן, כמו ישיבה מזרחית, אם זה נוח לכם. אם אתם צריכים לשים כרית מתחת לעצם הזנב, תשימו כרית מתחת לעצם הזנב.
המצב שיכול להיות גם נוח זה אסנה שנקראת סיטחסנה, ממילה סיטחה. סיטחה זה מישהו שיש לו כוח על, כוחות על, כן? כמו שאמרנו, לאנשים שלא מתרגלים יוגה, לראות בן אדם שמתרגל יוגה מתכופף למטה ומגיע על הרגליים, זה כבר כוחות על. תלוי מאיזה גובה להסתכל על הכוחות על האלה. אז סיטחסנה זה אסנה שהיא מאוד מאוד נוחה. היא מאפשרת להיות בגב זקוף ללא מאמץ, כאשר אנחנו פשוט משיכים את הברכיים למטה. ואם נוחה לכם פדמאסנה, לוטוס, אז אתם יכולים להשתמש בפדמאסנה, בלוטוס. יופי. אוקיי. עכשיו. עצמו עיניים, בבקשה. טוב. בעיניים עצומות, קודם כל, עכשיו תתבוננו בתנוחה שבחרתם, כאילו שאתם עכשיו מתנסים לבדוק את התנוחה הזו מבפנים, מתוך החלל הפנימי. האם באמת מרגיש בגוף נוח? אם משהו לא נוח, אל תיכנסו למדיטציה, זה פשוט דבר אבוד. חייב להיות נוח. לכן אולי עוד, עד שלא נכנסנו עמוק מדי והתרחקנו רחוק מדי, כן, בתוך החלל של המדיטציה שלנו, אולי בשלב הזה עדיין קחו לכם את הכמה שניות הנוספות כדי לסדר את התנוחה, לסדר את המקום, להביא אולי כרית, לעשות כך שיהיה לכם באמת נוח, כדי שתוכלו להתרכז, שלא יהיו לכם הסחות דעת. כי כל דבר לא נוח. לא משנה אם זה בגוף, אם זה ברגש או שזה במחשבה, אי נוחות מנטלית, כל דבר לא נוח, גונב מאיתנו אנרגיה, ואנחנו צריכים את האנרגיה הזאת עכשיו. צריכים אותה כדי להיכנס עמוק למדיטציה. מבחינת המצב של הגב, כמו שאמרנו, קודם כל מאוד מאוד חשוב לזהות בתוך המבנה הפיזי של הגוף את המרכז שלו, את הציר המרכזי, ואז לתת לעמוד השדרה כאילו כמו להישען אל הציר הזה, להיצמד אליו, עד ממש תחושה שעמוד השדרה והציר הזה מהווים משהו אחד ושלם, כדי שתוכלו לבדוק איפה הציר הזה באמת נמצא. קחו את הגוף שלכם קצת בתזוזה, בתנועה, בהטייה כזאת, שמאלה, ימינה, קדימה, אחורה, אולי כמה תנועות סיבוביות, כאשר עצם הזנב זה איזושהי נקודה שהנקודה הזאת לא זזה, כמו בסיס, כן? שאל הבסיס הזה אנחנו בונים את שאר הקוביות בתוך המגדל, את שאר חוליות בתוך עמוד השדרה. ובזמן התנועה הזאת אתם יכולים בעצמכם פתאום להרגיש איפה ציר. הנה, אופ, כאן אני מרגיש, ברגע שאני מתיישב בצורה כזאת, הנה פה אני מרגיש ממש ממש תחושה של ציר פנימי מדויק, ברור. וגם במצב הזה אתם יכולים להבחין בתופעה מאוד מעניינת, המאמץ נעלם. תחושה שאתם צריכים להתאמץ כדי לשבת בגב זקוף, היא נעלמת. וזה אומר שמצאתם את הציר. ועכשיו מהמקום הזה אפשר באמת להתחיל מדיטציה. אז בבקשה, לפני ההתחלה, קחו שאיפה עמוקה ויצרו את הנשימה לכמה רגעים. לא ארוך מדי.
וברגע שתתחילו לשחרר את האוויר, תרגישו שכל המאמץ וכל השיריות של איזושהי אי נוחות בגוף הולכת יחד עם הנשיפה, עוזבת את הגוף, יוצאת החוצה. הרפו בסיום, תרגישו נוח ונעים להתקיים בתוך הגוף. ועוד פעם אחת, כדי לטעום את הדבר הזה עוד יותר טוב. קחו שאיפה עמוקה והצרת הנשימה, ללא מנעולים הפעם. גם אין צורך לעשות הצרת הנשימה ארוכה מדי. רק כדי לציין את העובדה שהגוף יכול גם לא לנשום. וברגע שאתם מתחילים לשחרר את האוויר, תרגישו שזה כמו סוג של איזשהו גשם שמנקה את הגוף מהמאמץ. ושיריות של מאמץ יוצאות מהגוף החוצה, ותחושה טובה ונעימה בגוף נשארת. ופעם אחרונה נעשה את זה, שאיפה עמוקה, עצרת הנשימה, עצרה בלי מאמץ גם, וברגע שאתם משחררים את הנשימה, מרגישים שכל סוג של מאמץ עוזב את הגוף, את הגוף הפיזי, גוף הרגשי וגוף המנטלי. טוב. ועכשיו בבקשה תעבירו את תשומת הלב שלכם לנקודה בין הגבות, לעין השלישית, או אג'נה קשטרם, פרויקציה של אג'נה צ'קרה בחלק הקדמי של הגוף. תכוונו את המבט של עיניים עצומות לנקודה הזאת, ואל תשחררו את העיניים. העיניים מסתכלות ממש בצורה פיזית, ממש. אפפיים עצומות, עיניים עצומות. אבל המבט של העיניים וגם הסיבוב של העיניים, כן? בתוך המקום הזה של כל עין איפה שהיא יושבת, השרירים שמנהלים את התפקוד של העיניים, הם מתחילים לעשות את הפעולה, הם מתחילים לסובב את העיניים כאילו קצת פנימה וקצת למעלה, כאילו שאתם רוצים להסתכל לנקודה הזאת בין הגבות מבפנים. רגע, אחד נוסף להחזיק ואז לשחרר עיניים. לשחרר, ואולי נשארת לכם שאלה, ברגע שאני לא מסתכל לנקודה בין הגבות, איפה אני מסתכל? לאן המבט שלי הולך? זו שאלה מעניינת. עכשיו, בלי לפקוח עיניים, עיניים עדיין עצומות. תסתכלו בבקשה לסובב עיניים ממש פיזית. תסתכלו בבקשה עד הסוף שמאלה, עיניים עצומות, עד הסוף שמאלה, עד הסוף ימינה. סליחה. עד הסוף שמאלה שוב. עד הסוף ימינה. ועכשיו למעלה, כמה שיותר למעלה, ולמטה. ושוב למעלה ולמטה. נהדר. ואז שחררו את המבט. לאן אתם מסתכלים כרגע? כאשר אין לכם הנחיה להסתכל לנקודה מסוימת. לאן המבט הולך? השאלה ריטורית כזאת, נכון? מכיוון שכל אחד מתנסה בחוויה שלו, בתוך הצ'יד הקשה שלו. לאן המבט הפנימי שלך, שלך, הולך ברגעים האלה? אוקיי. ושוב אנחנו נכוון מבט של עיניים עצומות לנקודה בין הגבות, והפעם ניקח את הידיים שלנו, נצמיד כפות הידיים.
ואז נעביר את הידיים מול המצח ונצמיד אגודלים, רק אגודלים, לנקודה בין הגבות. ונתחיל בעדינות ללחוץ עם האצבעות של הידיים, ללחוץ על הנקודה בין הגבות. באותו רגע לא להסיר מבט מהנקודה הזאת. אנחנו עדיין מכוונים עיניים למעלה ולכיוון מרכז בין הגבות. נהדר. מרגישים את הלחיצה. כאן אנחנו מפעילים גם כוח ראייה, ראייה פנימית, וגם חוש הקינסתטי. אנחנו מוסיפים עוד טריגר להתבוננות שלנו. כאשר אנחנו לוחצים עם הידיים לנקודה הזאת, אנחנו מתחילים להפעיל ערוץ של האנרגיה שזורם בין הנקודה הזאת לאג'נה צ'קרה עצמה, במרכז הראש. יופי, לקחת שאיפה במצב הזה, ובנשיפה לשחרר גם מבט של עיניים עצומות, גם ידיים. תניחו ידיים על הברכיים, או אפשר גם לקפל ידיים במרכז, איך שנוח לכם, גם זה מתאים למדיטציה. ועכשיו תתבוננו בתחושה שנשארה לכם מהמגע של האצבעות בנקודה בין הגבות. שאריות של הלחיצה הזאת שהרגשנו עם הרצפטורים על האור שלנו, וזה עדיין עם האימפולסים של העצבים, עדיין נמצא שם. אנחנו מרגישים את הפעולה הזו עדיין. תנו עכשיו לפעולה הזו לעבוד יותר חזק במחשבה שלכם, ולהתחיל כמו לפתוח בנקודה בין הגבות, סוג של פתח כזה או דלת, וכל עוד זה לאט לאט נפתח, אנחנו נתחיל להרגיש שהאנרגיה של תשומת הלב שלנו מתחילה לנוע פנימה דרך החור הזה שבין הגבות, דרך האזור של העין השלישית. האנרגיה של תשומת הלב שלנו מתחילה להיכנס פנימה אל תוך הגולגולת. וברגע שאתם תרגישו שזה נכנס אל תוך הגולגולת, אתם יכולים ממש לדמיין את עצמכם קטנים, דמות קטנה כזאת שנכנסה כרגע בראש, אל תוך הראש. תדמיינו שעכשיו מהמקום הזה, ברגע שנכנסתם לשם פנימה, הדלת נסגרה, הפתח נסגר, אוקיי, ואתם רואים את עצמכם כמו בתוך המערה. כאשר אנחנו מתחילים להיכנס למערה, אתם יודעים את החוויה הזו. לאט לאט האור מבחוץ עדיין מגיע פנימה, ואנחנו עדיין רואים את הקירות של המערה, את התקרה של המערה, רואים את הקרקע מתחת לרגליים. כך תתחילו, ממש כמו בכניסה למערה, להיכנס אל תוך הגולגולת שלכם ולנוע מהנקודה במרכז בין הגבות, לנוע לכיוון מרכז הראש, בלוטת היצור בעל. אתם נכנסים יותר ויותר עמוק, יותר ויותר חשוך, יותר ויותר אתם מתחילים להיות ממש נוכחים. כי מקומות כאלה דורשים מאיתנו תשומת הלב ונוכחות מלאה, כדי לא לפספס שום דבר. תמשיכו ללכת עד שתגיעו לנקודה במרכז הראש.
ואז משם תמשיכו לכיוון העורף, לכיוון החלק האחורי של הגולגולת. הליכה איטית, זהירה כזאת, תסתכלו לצדדים, תראו את הקירות, כאילו שאתם רואים את הגולגולת מבפנים, את הקפלה, כן, בסנסקריט, מבפנים. אתם רואים את התקרה של הגולגולת, אם תסתכלו למעלה. וכאשר אתם מגיעים לקיר האחורי, אתם תראו שם חור בתוך הרצפה, בתוך הקרקע. החור הזה מוביל לכניסה לערוץ של המרכזי בגוף שלנו, סושומנה נאדי. אנחנו לא נכנסים עכשיו לשם, פשוט לדעת שזה קיים, שהאנרגיה יכולה לנוע דרך הערוץ הזה, לעלות מלמטה אל תוך החלל של צ'ידה קשה, וגם מתוך החלל של הגולגולת שלנו לרדת למטה לאורך סושומנה נאדי. אבל אנחנו עכשיו עם תשומת הלב שלנו נשאר כאן. בבקשה תסתובבו ותחזרו בבקשה למרכז הראש. כאשר תגיעו לשם, שבו. ממש כמו שעכשיו אתם יושבים במדיטציה והגוף הפיזי שלכם קיבל תנוחה מסוימת, אסנה, תדמיינו ששם בתוך הראש הדמות הקטנה הזו שאתם מזדהים איתה כרגע, היא גם מתיישבה. מקום נוח, נעים, לא חם, לא קר, כל התנאים המתאימים כדי להגיע להתכנסות עמוקה ולריכוז אינטנסיבי. ואז משם, מתוך המצב הנוח הזה של הישיבה במרכז הראש שלכם, תסתכלו קדימה לכיוון המצח ותראו ששם קיים מסך, מסך המנטלי של התודעה שלנו, אתם יכולים לדמיין את המסך הזה כמו מסך בבית קולנוע ענק, או שאתם יכולים לא להתייחס לגבולות של המסך הזה, זו גם אופציה טובה. ועכשיו, בשלב הראשון של הטכניקת צ'ידה קשה, אני אבקש מכם להקרין דמויות ותמונות שונות אל המסך שנמצא מולכם. כמו שאמרנו, כל הדמויות האלה אנחנו שולפים מהמדפים בתוך הזיכרון שלנו, בתוך הסמריטי. זה כמו מחסן גדול או hard disk בתוך המחשב, ששם מאוחסנים קבצים. כל מה שראינו באמצעות חוש הראייה, הכל מאוחסן בתוך הקבצים האלה. טוב. בבקשה להקרין על המסך דמות של עץ. עץ, כמו שאתם מדמיינים מתוך הזיכרון שלכם את העץ הזה. אם אני אתחיל עכשיו לתת הגדרה לעץ שאתם תראו על המסך,
אני אכוון אתכם, אבל אני רוצה שאתם תלכו עכשיו עם הספונטניות ואותנטיות שלכם. עץ. לכל אחד העץ הזה יהיה שונה. כל אחד שולף מתוך הקבצים בתוך הראש שלו דמות של עץ שהכי מתאימה לו ספציפית. מאיזושהי סיבה שעכשיו אנחנו לא ניכנס בלחקור את הסיבה הזאת. זה משהו שנמצא בתת מודע שלנו. לכן אני פשוט ממליצה לכם בצורה ספונטנית לדמיין תמונה, לדמיין איזשהו חפץ, דמות, בלי לחשוב על זה, איך שזה יוצא לכם. ועכשיו לדמיין מרברת. להקרין על המסך מרברת. למישהו זה יהיה מרברת קטנה ודקה, למישהו אחר מרברת עבה גדולה, למישהו זה יכול להיות מרברת בצבע כחול, ולמישהו אחר זו יכולה להיות מרברת עם איזשהו ציור על העטיפה. אוקיי, ועכשיו בבקשה להקרין על המסך שקיעה. שקיעה של השמש. יכול להיות שאתם תראו את השקיעה בים, כאשר אופק פתוח, ויכול להיות שמישהו אחר יראה את השקיעה כאשר הוא עומד על גבעה או על ההר הגבוה. ויכול להיות שמישהו ידמיין את השקיעה דרך החלון בחדר. זה גם יכול להיות. טוב. ועכשיו אני אבקש מכם להקרין את הדמות של ילדה על המסך. איזה ילדה אתם רואים? ממש קטנה. ילדה בגיל של בית הספר. ילדה מוכרת. ילדה אף פעם לא פגשתם בחיים שלכם. צבע שונה של שיער, צבע שונה של עיניים. ועכשיו בבקשה להקרין על המסך דמות של פטריה. איזה פטריה אתם רואים על המסך עכשיו? מה מסביב לפטריה הזאת? אוקיי. ועכשיו אנחנו נעבור לשלב השני של הטכניקת צ'ידה קשה. שבשלב השני אני אבקש מכם להפסיק, להקרין. תמונות, דמויות, אובייקטים המנטליים המוכרים, להפסיק להקרין אותם על המסך ולראות את המסך הזה כמו שהוא, כאשר עיניים עצומות. כתמים בצבעים שונים, תנועה של אורות, פסים,
כל מיני פיגורות שמופיעות על המסך הזה של צ'ידה קשה. כאשר אנחנו לא מפעילים את הזיכרון שלנו, לא מדמיינים שום דבר, כאן אנחנו מתבוננים במה שצ'ידה קשה מציע לנו להתבונן. אנחנו לא מחליטים על שום דבר, אנחנו לגמרי נמצאים במצב של התמסרות, ובהתמסרות הטוטלית הזו אנחנו לא מפספסים שום תזוזה בתוך המסך הזה. ראייה מדויקת, שבה אנחנו יכולים להבחין באותה התרחשות שקורית כאן מול העיניים עכשיו. אפשר להגיד שכאן אין פעולה מנטלית מבחינתנו. כל מה שאנחנו צריכים לעשות, והעשייה הזאת זה משהו טבעי, קל ופשוט, זה סך הכל להיות מודע לתמונה המוזרה הזאת שעכשיו אתם רואים מול עיניים. תשימו לב מבחינת הצבעים, איזה צבעים יותר דומיננטיים לכם עכשיו בצ'ידה קשה. וכמו שאמרנו בשיחה המקדימה למדיטציה, מי שהיה איתנו בחוץ ביום של שמש למשל, בעיניים עצומות אתם תראו צבעים אחרים. אבל אפילו בחדר לגמרי חשוך בעיניים עצומות אתם תוכלו לראות את הסרט הזה, סרט שמוקרן על המסך של צ'ידה קשה, כאשר אנחנו לא חושבים. ממש ככה, לא חושבים, כי כל מחשבה שלנו משתמשת באובייקטים מנטליים שכבר מוכרים להכרה האינדיבידואלית שלכם. כאשר אתם מתבוננים בצ'ידה קשה, אתם רואים כאן משהו אותנטי ובלתי צפוי. נהדר. אני משאירה אתכם כאן לעוד איזה דקה כדי שתוכלו בשקט להתבונן בסרט המעניין הזה של צ'ידה קשה בעיניים עצומות שלכם. תוך כדי התבוננות תשימו גם לב לנשימה. כאשר אתם באמת מצליחים להתכנס ולהיות ממש מרוכזים,
אתם תגלו שהגוף כמעט ולא נושם. נשימה שטחית, איטית, כאילו שהנשימה לא מעיזה להפריע בכם בתוך התהליך של הריכוז. טוב מאוד. ועכשיו אנחנו נעבור לשלב השלישי של התרגיל עם צ'יטה קשה. הפעם אנחנו נתחיל לדמיין צורות גיאומטריות ומספרים, כמו לכתוב, לצייר אותם על הלוח שנמצא מולנו בעיניים עצומות. כמו שאמרנו, בתוך המרחב הזה אין גבולות, אבל ברמה הרעיונית, ברמה מנטלית, מחשבתית, אתם קובעים איזשהו גבול, כמו נגיד לוח כתיבה בבית הספר. לוח גדול שתלו על הקיר מולכם. ככה אתם יכולים לדמיין עכשיו את המצב הזה. ולמישהו אולי מתאים לא להתייחס ללוח, אלא ממש לכתוב את המספרים, אבל לצייר את הצורות גיאומטריות שאני אגיד לכם על החלה של צ'יטה קשה עצמו. אתם יכולים להתנסות גם בזה. ואם יהיו לכם שאלות בסיום של המדיטציה, בבקשה תכתבו לי ואנחנו נדבר על כל דבר שיכול לעניין אתכם. טוב, עכשיו אני אבקש מכם, בתוך החלה של צ'יטה קשה, לכתוב מספרים מ-1 עד 10 משמאל לימין. תחשבו שזה באמת כמו איזשהו לוח כתיבה ואתם מתחילים לכתוב ולמקם כל מספר במיקום מסוים בתוך הלוח הזה או בתוך הצ'יטה קשה. בבקשה, משמאל לימין, אנחנו נעשה את זה ביחד. בצד השמאלי בשדה הראייה שלכם אתם כותבים 1 בצבע לבן. כל המספרים אנחנו נכתוב בצבע לבן. 1, אחר כך 2, 3, 4, 5. תשימו לב שבין 5 ל-6 זה יכול להיות המיקום האמצעי, זאת אומרת ממש מול העיניים, במרכז, באמצע. אז כתבנו 5, בואו נמשיך לכתוב מספרים. הולכים קצת יותר ימינה עכשיו, 6, עוד יותר ימינה, 7, עוד יותר ימינה, גם העיניים זזות, ממש פיזית זזות, 7, כתבנו ו-8 לכתוב, 9, נהדר, ו-10, טוב מאוד. ועכשיו למחוק את כל השורה הזאת, לפנות את המקום. ועכשיו, אני אבקש מכם לצייר משולשים בצבע אדום. סך הכל 5 משולשים בשורה, שורה עליונה, אוקיי? כי מתחת לזה אנחנו נצייר עוד דברים. אז עכשיו אנחנו הולכים לכתוב, יותר נכון לצייר, כן? לצייר את המשולשים בצבע אדום משמאל לימין. 5 משולשים מול העיניים שלכם, בבקשה. משולש מספר 1, צבע אדום בצד השמאלי, מתחילים משמאל, אני מזכירה, ממשיכים. משולש מספר 2, אדום.
משולש מספר 3, אדום. 3 זה חייב להיות באמצע, אם אתם עושים ככה מרכוז של הכתיבה הזאת, כן? משולש מספר 4, אדום, קצת יותר ימינה. ומשולש מספר 5, אדום, עוד יותר ימינה. מצוין, לא למחוק את המשולשים האלה. 5 משולשים בצבע אדום נשארים לנו מול העיניים, כמו על הלוח שורה ראשונה. מתחת למשולשים האלה עכשיו אנחנו נצייר עיגולים בצבע צהוב. בואו נתחיל משמאל לימין. מתחת למשולש אדום השמאלי, הכי שמאלי, לצייר עיגול בצבע צהוב. גודל אתם קובעים. אוקיי, עיגול שני צהוב, 2. עיגול שלישי צהוב, 3. ועיגול רביעי מתחת למשולש האדום, אתם זוכרים שזה מתחת למשולשים, 4. ומתחת למשולש אדום אחרון, 5, לצייר עיגול צהוב 5. נהדר. ועכשיו יש לנו שתי שורות. שורה עליונה, משולשים בצבע אדום. שורה מתחת, עיגולים בצבע צהוב. ועכשיו אנחנו מתחת, שורה שמתחת לזה, שורה שלישית, אנחנו נצייר ריבועים בצבע ירוק. ונתחיל לעשות את זה משמאל לימין, כמו שעשינו. מתחת למשולש האדום ועיגול הצהוב לצייר ריבוע ירוק. ונמשיך. ריבוע ירוק השני. ריבוע ירוק השלישי במרכז, וריבוע ירוק רביעי, וריבוע ירוק החמישי. ועכשיו תסתכלו על כל מה שציירתם כאן. 3 שורות בצבעים שונים. ועכשיו שורה שמתחת, שורה רביעית. אנחנו רק נשים נקודות, נקודות שחורות מתחת הריבועים הירוקים שלנו. בואו נתחיל משמאל לימין. נקודה שחורה אחת קטנה בצד השמאלי, ואז נקודה שנייה שחורה, ונקודה שלישית שחורה במרכז, נקודה רביעית שחורה הולכים ימינה, ועוד יותר ימינה נקודה אחרונה חמישית שחורה. נהדר. ועכשיו יש לנו על הלוח או על המסך 4 שורות צבעים שונים. צורות שונות, תתבוננו בהן. נסו לראות את התמונה הכוללת. תשימו לב, זה נשאר או שזה נעלם? אולי זה זז? אולי זה קטן? אולי זה גדל? אולי זה נשאר במקום? אולי הצבעים יכולים להשתנות גם, או שצורות יכולות להשתנות, אבל אתם משתדלים להשאיר את הכל כמו שזה היה, כמו שציירנו את זה, בלי שום שינוי. להשאיר את זה כאן מול העיניים בתור אובייקט
לריכוז. אלו הטכניקות מאוד מתקדמות של מיקוד התודעה, שמשתמשים בכל מיני מיקומות של... טוב, אני לא אגיד איפה זה, איפה יכולים להשתמש בטכניקות כאלה. אנחנו משתמשים בהם כאן למטרה אחת, לשפר את התפקוד של המוח שלנו, לשפר את התפקוד של גוף כולו, לשפר את האיכות של החיים באופן כללי. כי ברגע שאנחנו יודעים להתרכז, למקד את ההכרה, אנחנו יכולים לבצע את המשימות שלנו בחיי יום יום בצורה הרבה יותר יעילה ומהירה. אוקיי, בבקשה למחוק את כל הצורות האלה שציירנו. למחוק. ובמרכז של החלל הזה לשים נקודה לבנה נוצצת, כמו כוכב. וזה השלב הסופי של המדיטציה שלנו היום. אנחנו מתקדמים לאט לאט לסיום. עכשיו, מול העיניים שלכם, אתם מחליטים לבד כמה קרוב אתם שמים את הכוכב הזה שנוצץ, קורן, אור לבן, יפה, מתבוננים בו. אני סופרת מ-10 עד 1, וכאשר אני אגיד 1, הכוכב הזה התחיל לעוף מכם החוצה. התחיל להתרחק ולהתרחק ולהתרחק עד שיעלם איפשהו שם באין סוף. בבקשה, עדיין תחזיקו את הכוכב די קרוב אליכם עכשיו, תתרכזו בו, ואני מתחילה לספור. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולתת לכוכב להתרחק, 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 ולהתמוסס. בסופו של דבר, בתוך העומק של צ'ידקה שלי. יופי. ומכאן אנחנו נתחיל לאט לאט לחזור אל הגוף. בבקשה, תשימו לב שהגוף עדיין פה איתכם, עדיין קיים, נושם, לב פועם, מעיים עובדים, הכל בסדר עם הגוף, נושמים. ולאט לאט תתחילו לשחרר את תנוחת הישיבה. זה מאוד מאוד חשוב כאן לא לבאר עכשיו לעשות את זה, כי אם אתם תתחילו לנוע מהר מדי, כל המצב של הטרנס שאולי הצלחתם להיכנס לפני זה, זה ייעלם וילך מהר מאוד. נסו לשמור על המצב הזה. אפילו כאשר אתם זזים, עדיין לתת להכרה להיות בתוך המצב הטעים הזה של טרנס. זה מצב הריפוי מכל הבחינות בכל הרמות. לכן תישארו בתוך המצב הזה. אוקיי, לאט לאט בואו ניקח שאיפה יותר עמוקה, ויחד עם
השאיפה הזאת, שהיא כאילו מבפנים מתחילה להניע את הגוף, מתחיל לשחרר לנו את הידיים קודם כל, את הגב, ואז לשחרר את הרגליים. אם הרגליים רדומות, הכל בסדר, שום דבר לא קרה, הם יחזרו אליכם. ופשוט לעשות עיסוי עדין לרגליים, קצת להגיל גב ולהרגיש גב משוחרר. כאן במצב הזה אתם יכולים להעביר משקל על עצם הזנב וקצת להתנדנד מצד לצד כדי לשחרר את החוליות התחתונות בעמוד השדרה, כי ברגע שאנחנו יושבים הרבה זמן החוליות נדחסות שם בחלק התחתון של העמוד השדרה, לכן זה טוב ככה קצת להתגלגל אפילו על הקטע הזה של עמוד השדרה, על החלק הכי תחתון, כדי לשחרר את החוליות האלה. ואז נשחרר את הרגליים, להשאיר רגליים ולעשות עיסוי לרגליים, לעבור עם הידיים מבפנים בחלק הפנימי, מבחוץ, גם לעצור באזור של הברכיים ולעשות עיסוי לברכיים וגם לקרסוליים, נכון? כי הקרסוליים זה גם מקום שהוא רדום לנו, די רדום לנו בזמן שאנחנו יושבים הרבה במדיטציה, גם בעונות, אז קרסוליים יותר, נכון? אוקיי, וברגע שאנחנו מרגישים שהרגליים חזרו, זהו, הגוף חזר. מכאן בואו נעבור לשכיבה, לשוואסנה, לכמה דקות של מנוחה, של אולי להמשיך לטעום בטעמים של הטרנס שאליו נכנסנו היום, ולנוח, לתת לגוף מנוחה לפני שאנחנו ניפרד. אז בבקשה, תשכיבו לשוואסנה. שכיבה על הגב, פיסוק קל ברגליים, להניח כפות הידיים כלפי מעלה כדי לשחרר את האזור של בית השחי וכתפיים. ולתת לגוף לשקוע אל תוך ההרפיה. הרפיה נעימה כזאת, כמו איזשהו ענן חם, נעים, שעוטף את הגוף, מרגיע את הגוף. ונרפא את הגוף. נשימה איטית, מסודרת, זורמת באופן חופשי. תחושה של זרמים בתוך הגוף שעוברים מכפות הרגליים עד הקודקוד, ושוטפים את הגוף מבפנים. מה שחשוב לנו במנוחה, גם בהרפיה, בשוואסנה, אחרי שסיימנו לתרגל, זה לא להירדם, עדיין להישאר מודעים למה שקורה, לא לאבד נוכחות.
בבקשה, לאט לאט. תניעו את הגוף. וכאשר תהיו מוכנים, תעברו שוב במנוחת הישיבה לסיום. נסו לשמור על המצב המאוזן הזה, על השקט הפנימי. ולהשפיע עם השקט הפנימי הזה שלכם. להשפיע על הסביבה. אנשים מרגישים אתכם, מרגישים כאשר אתם מאוזנים, כאשר אתם מרגישים שלמים, מרגישים טוב. וכמו שיש וירוסים ומחלות שאפשר להידבק מהם, גם השקט הנפשי הזה והרוגע הפנימי והמצב של סיפוק ואושר הפנימי, זה גם דבר מדבק. כאשר אתם נמצאים במצב הזה, אנשים שלידכם מתחילים להידבק בדברים האלה. וזה לטובה. לטובת של כולם. טוב, בזה אנחנו נסיים היום. תודה רבה שהייתם איתי. וגלשתם איתי פנימה אל תוך העולם המדהים ומרתק של המדיטציה. ואנחנו ניפגש. להתראות. נמסטה.